אני רוצה לדבר על מושג שמאוד שכיח, בעיקר בנושא של הכנה לצבא, גם בצבא, שזה הכל בראש. אני שומע כל הזמן מדריכים בגיבושים שאומרים, הכושר לא קובע, אחרי כמה שעות כולם באותה רמה. אחרי כמה שעות או יום-יומיים, מה שקובע זה הראש. כלומר, הצד המנטלי. שטות מוחלטת. אני אומר לכם את זה גם כאחד שהיה בגיבושים, כחניך וכמדריך. ובעיקר כאיש מקצוע. הכושר קובע ובגדול. אין דבר כזה שאחרי כמה שעות שכולם רצו ספרינטים, כולם עכשיו באותה מוצא. ממש לא. כל מי שמבין בעולם הספורטיבי ויש לו רקע בסיסי יודע שמה שקובע בין השאר בטורנירים של טניס, כדורגל, כל טורניר שבהם משחקים כמה משחקים צמודים יום אחרי יום, זה בין השאר הכושר גופני. מי שיש לו כושר גופני טוב יותר, מתאושש מהר, מהר יותר. כלומר, אם יש מישהו שמגיע לגיבוש והיכולת האירובית שלו היא בשבע דקות בריצת 2000 לדוגמה, ולעומת זאת יש לו חבר שעושה 9 דקות בריצת 2000, והם כולם עושים ספרינטים, אחרי 10 דקות שסיימו את הספרינטים, זה שעם כושר נמוך יותר עדיין מחוק וגמור, וזה שעם כושר טוב כבר מאושש, ואחרי יום מי שבכושר טוב קולט הרבה יותר טוב, גם הרמה הקוגניטיבית, יכולת השכלית שלו, הריכוז שלו. מי שמכם יודע על שחמטאים? אתם יודעים ששחמטאים לפני אליפויות עולם נכנסים למחנות אימונים של חודשים, ואתם יודעים אחד הדברים שהם עובדים עליהם? זה כושר גופני. הם עושים ריצות ארוכות, הם עושים אופני כושר כדי לשפר את הסיבולת. למה? ככל שהסיבולת שלך טובה יותר, במשחק שחמט אתה שומר על ריכוז לפרק זמן יותר גבוה. וכמו שאתם יודעים, במשחק שחמט, טעות אחת שעשית, הפסדת את המשחק. ולכן הם יודעים שאם הם רוצים לנצח את המשחקי שחמט, הם עובדים על היכולת האירובית ולא רק על היכולת האירובית. חוזר אליכם, מי שמכם לפני צבא, מי שמכם בנושא הזה, חייב להבין ולדעת, ככל שתהיו ברמה גופנית גבוהה יותר, ככה אתם משפרים את הסיכויים שלכם להצליח, רואים את זה תמיד. אגב, זה לא תחרות כושר, לפעמים יש כאלה שמתקבלים שהכושר שלהם לא היה הכי טוב. כי עוד פעם, לא, אם היו בודקים רק את הכושר, היו עושים תחרות ריצה. כי מה שקובע מי שעובר ומי שמתאים, זה לא רק כושר כמובן. אבל להבין שהכל בראש, זה לא רק החלטה שלך. כי אם אתה מגיע לג'יונה, כמו בגיבוש מטכ"ל, ג'יונה תלולה עם חול עמוק, ואתה אומר, אני נורא רוצה להגיע לראש הג'יונה, אבל הרגליים שלך לא מאומנות. לא תרגלת את זה, כי רצת במישור, או בפארקים, או במקומות אחרים, ולא בג'יונות, הגוף לא יודע לתת לך את זה. אגב, תחשבו, אם הייתם באים למבחן בהיסטוריה, על תקופת השואה, לא היית לומד כלום. אבל היית נורא רוצה להצליח. ושואלים אותך שאלה, מה הסיבות לעליית הנאציזם? זה שאתה נורא רוצה לענות, זה יעזור לך? לא, לא למדת, לא תרגלת, אתה לא יודע את התשובה. אותו הדבר ואפילו יותר מזה בעולם הגופני. כי פה פשוט הגוף שלך אומר, אין לי את זה. עוד דבר שחשוב כן להבין, זה שככל שאתה מאומן יותר פיזית, אתה גם מאמן את הצד המנטלי. כלומר, אתה לומד לא לוותר לעצמך, אתה לומד להתמודד עם אתגרים קשים בסיטואציות מסוימות, ולכן גם מי שבכושר טוב, יהיה לו יותר קל להתמודד עם עומסים מנטליים בגיבושים. תזכרו עוד פעם, שאני לא בא ואומר שהכושר הוא חזות הכל, אבל ככל שאתם מאמנים את עצמכם יותר, אתם במצב הרבה יותר טוב, ואני אומר מאמנים את עצמכם טוב יותר, זה לא קשה יותר, אלא מקצועי יותר, נכון יותר. תזכרו, מי שיתאמן במישור וירוץ 50 קילומטר ביום, יהיה טוב במישור. מגיע לגיבוש מטכ"ל עם דיונות כאלה, הוא לא יהיה טוב בזה. חשוב להתאמן מקצועי. אבל משפט המפתח הזה של הכל בראש, קחו אותו ברבון מוגבל. הכושר מאוד משמעותי. יכול להיות שמי שאומר לכם את זה, המדריכים בגיבושים, כבר עבר הרבה זמן מאז שהם טיפסו על דיונות ועשו את המאמצים האלה והם כבר שכחו את זה. בכדי להזכיר את זה, אתה צריך לעשות, לזכור את זה, להבין את זה, אתה צריך לעצמך לעשות את זה. אם אתה מאוד רוצה לעשות משהו, וכשאני הייתי מדריך ב-669 בגיבוש,
באמצע הגיבוש, היה איזו הפסקה של כמה שעות, הלכתי לחוף הים, כי בגיבוש יש שתי שעה, אז כל הזמן היו זוחלים. היינו מזחילים את החניכים. ומי שלא מצליח לזחול מהר, אין, כאילו לא משקיע, אתה נותן לו ציון נמוך. אז אמרתי, רגע, זה מוזר לי. הלכתי, שמתי שני קונוסים ואמרתי, עכשיו תזחל בכל המהירות מקונוס לקונוס. ניסיתי לזחול, לא הצלחתי. זאת אומרת, זחלתי, אבל לאט. למה? כי אני לא מיומן בזה, אני כבד. אם הייתי 60 קילו, היה לי אולי יותר קל לזחול. ואז באתי בוועדה, בסוף, שמחליטים את מי לקבל, אמרתי, חבר'ה, תקשיבו, המבחן הזה, כשאתם מדברים עליהם, על הזחילה, המבחן זחילה, לא תופס. משום שאם יש לך את היכולת הזאת, אם התאמנת עליה, אם אתה רזה, אם אתה קל, יותר קל לך. אם אתה כבד, אתה כמו לוויתן, אתה עד שאתה זז, אבל המדריך שמסתכל ואומר שהוא משקיע או לא משקיע, טועה. יכול להיות שזה בחור שנורא רוצה, אבל הוא פשוט כבד, ולכן המבחן הזה לא רלוונטי. מה שאתם יכולים לעשות, זה פשוט מאוד להתאמן על אותם דברים ולשפר אותם, ואז כשהגוף שלך יגיב כמו שצריך, גם יהיה לך בראש הרבה יותר טוב, הרבה יותר קל להתמודד יחסית לחברים שלך. אני מסכם ואומר, הכל בראש, הנושא המנטלי הוא נושא חשוב מאוד, אבל אין דבר כזה שאחרי כמה שעות או כמה ימים כולם באותה עמדה, אין דבר כזה. מי שמגיע עם כושר גופני ברמה גבוהה יותר, תמיד יהיה בעדיפות על מי שהכושר שלו נמוך יותר. תתאמנו נכון, תעבדו נכון על הגוף ועל הראש ושיהיה לכם בהצלחה.